נציבי יום עידן כפיר בן אהובה עדני יזכה לזיווג הגון מהרה השנה עם אישה צדיקה ויראת שמיים ותהיה לו לעזר לתקן מידותיו אמן אמן. אייל בן חנה אביגיל רפואה שלמה מהרה אמן אמן. כשרות המצרכים לפסח זה החלק העיקרי והחשוב ביותר לחג הקדוש וצריך להקדיש תשומת לב מרובה מה קונים במצרכים המיוצרים בבתי חרושת יש מאות מרכיבים ביניהם עם חשש חמץ לכן חובה להקפיד על הכשר מעולה גם מי שבכל השנה אינו מחפש את ההכשר המהודר ביותר בפסח עליו לרכוש רק בהכשרים מהודרים ביותר להישמר מחמץ ככל האפשר ההנהגה הראויה היא למעט ככל האפשר מלקנות מצרכי מזון מוכנים המיוצרים במפעלים כי קיים קושי להיזהר ממשהו חמץ במקומות גדולים ובייצור תעשייתי נשתדל להכין כל מה שאפשר בבית אז אנחנו עושים את המצות הכי מהודרות גם רכות וגם קשות עם כל ההקפדות מה שאחרים לא עושים לא לסמוך לא בדץ ולא אחרים ולא כלום לא מצות מכונה ולא כולה מי שרוצה לעבור את הפסח על בטוח זה בבשר ועופות רחמנא ליצלן לא שווה כל הפסח אם אתה אוכל נביילס וטרייפס אז אם אנשים רוצים יאכלו מקפז או לא יאכלו אבל לא אוכלים מסור בגלל כבוד החג כבוד החג בתכשירים שונים צריך לברר עם נותן הכשרות האם אכן אין במוצר חמץ או שההכשר ניתן כי נותן הכשרות סובר שאין בזה חמץ למשל מוצרי קוסמטיקה ויטמינים סבון, שמפו, משחת שיניים, קרם ידיים, נייר ואלומיניום, סיגריות וכדומה. אז יש מקפידים על שיחה שזה אסור בשבת, כי יש לזה דין אכילה, כי זה נספק בגוף. לכן יש כאלה שמקפידים גם בזה שיהיה כשרות בכל מיני דברי קוסמטיקה, סבון, שמפו וכו'. יש כאלה שלא. מקפידים על שיחה אז לכן לא צריך בדברים האלה מכל מקום יש הרבה דברים שיכול להיות בהם תכף נראה דוגמה שאנשים לא יודעים בכלל גם לקנות מצרכי פסח בחנות שהבעלים מקפיד מאוד להניח את מוצרי הפסח במקום מיוחד ונקי מחשש של חמץ הקונים מוצרי חמץ לפני פסח על מנת למוכרם במחירת חמץ כדי שיהיו מזומנים בידם מיד אחר הפסח עושים דבר מגונה הוא רוצה שישר בצאת הפסח יהיה לו את החמץ מוכן עושים זאת עושים דבר מגונה ככה מובא בשדה חמד ובשאלות ותשובות אור לציון אנחנו עושים חמש סוגי מחירות לגוי ומשאירים גם את המפתחות של הבית והגוי לפני שנתיים לפחות זה אני יודע הוא ביקר בשני מקומות פתאום הוא הופיע עם הרב שמעון באלעד אצל מישהו שלום אני קניתי אצלך את החמץ נכנס איפה החמץ? הנה פה כתוב לי, שלום, לוקח, מולך, ביי.
כן, מחירות אמיתיות על פי הכל ש... מיה בלמיה. אין לאכול כמון בפסח. אל תסמכו על כשרויות שמוכרים כמון, תבדקו לבד, כי יש שם לפעמים שיבולת שועל הדומה לכמון. אז לכן אנחנו בודקים את התבלינים כידוע בכפס בדקדוק רב, אבל מי שלא רוכש אצלנו יבדוק בביתו לאט לאט מספר פעמים באור שמש שיראה ברור, ולאט לאט במתון מתון. לא שווה כל הפסח שלו אם היה לו שם גרגיר אחד שנכנס לו למאכל, הוא אכל חמץ בפסח. במשך שנים רבות משתמשים בציפורן לברכת הבשמים בהבדלה. בפסח צריך לדעת שאת הציפורן משרים באלכוהול המיוצר מחמץ לפני שמייבשים אותו, ולכן אסור להשתמש בו ולהשותו בפסח. וככה היה חזון איש לוקח במוצאי שבת הדסים בלא ציפורן. יש היום בתי החרושת שמשרים את הציפורן באלכוהול כשר לפסח. יש לבדוק בעת הקנייה, אבל לא כדאי, לא צריך. תעשו מה שנאמר, להתרחק מזה ולא להשרות אותו בכלל. כן, להצניע את זה כמו שאמרנו. אז יש הרבה דברים שלא יודעים. סיפר לי אחד מהמשגיחים של הבדץ ששלחו אותו לבדוק נס קפה לפני שעושים לפסח, והתברר שיש בו חמץ רחמנא ליצלן. זה לא יאומן כי יסופר. מערבים משהו בשביל הארומה וחמץ ממש. אז צריך להיזהר מאוד מאוד מאוד. יש פה חומרה שהיא בשם הגאון הרב קרליץ, חסות שנמכרות חתוכות משורשן, כמו אלה שמוכרים יפה ככה אחד ליד השני בלי הרבה עלים, רק את הבהיר, העלים הבהירים. ייתכן שלא נחתכו בסכין כשרה ויש ליטול מהם כדי נטילה, עוד פעם בסכין כשרה מאיפה שחתכו, כי יש לחוש לחריפות. אז הוא טוען שאולי יש חסות שהן יותר חריפות מהרגיל, בחריף יודעים שזה בולע ופולט. אז אם עשו בסכין לא כשרה, כוונה שהיא חמץ, וחתכו, אז יכול להיות שנבלע משהו בתוך זה, אז כדאי לחתוך איפה שחתכו עוד טיפה בסכין כשרה לפסח וכו'. זה חומרה, אבל אמרנו שבפסח כדאי להחמיר כל מיני חומרות ולא להיכנס לספקות. יש ניירות שקיים בהם חשש עמילן חמץ, ואם יניחו עליהם מאכל חם אז תיתכן בליעה. לכן יש תמש בניירות ללא חשש חמץ. פלסטלינה קיים בחשש לתערובת חמץ, וראוי למכור אותה במחירת חמץ. בפסח נותנים לילדים לפעמים בלונים להתנפח, בלונים. יש בהם כנראה חומר שנקרא סטארטש, שהוא עשוי מחמץ. חוזר לו חמץ לתוך הפה. יא בבית. בלונים מתנפחים. תרופות. חולה הנוטל תרופה מסוימת ומחמת איסור חמץ, הוא רוצה להחליף אותה לתרופה אחרת זהה, אסור לו לעשות ללא התייעצות עם רופא.
ככה פוסק הרב אלישיב, תיזהר, סכנת חיים. לא להחליף תרופות בלי מרשם מרופא שיודע בדיוק מה מצבך. אבל הוא כל כך נזהר מחמץ, אז הוא חושש, הוא רוצה להחליף כי הוא שמע זה אין לו כשרות וזה יש לו כשרות, אז הוא לא רוצה, אז הוא ייקח את זה, עדיף אני אקח את זה ולא את זה למשך שבוע. צריך להיזהר פיקוח נפש. כדי למנוע איסור בל ייראה בתרופות שיש בהם תערובת חמץ, נגיד אדם צריך לקחת איזה תרופה, בתרופה הזאת יש בה חשש חמץ, ואין תרופה חלופית, וזה סכנת נפשות אם הוא לא לוקח. מה עושים? אז ישתדל לרכוש את התרופות לפני פסח, ולמכור אותם לנוכרי. אז הוא לא עובר בבל ייראה, כי זה לא שלו, זה של הגוי. ואם צריך לקנות בפסח, נגמר לו. ועכשיו בפסח הוא צריך לקנות. אז ישתדל לקנות בבית מרקחת של גוי, ויכוון שלא יחול עליו הקניין, שהוא לא קונה את זה בשביל שזה יהיה שלו ברשותו, וגם לא ישלם לו עד אחר הפסח, כדי שלא יהיה בזה קניין כסף. זה לגבי חשש, אם יש חשש חמץ, תערובת חמץ, לא חמץ ממש, תערובת חמץ. וזה מובא בשם הגאון הרב אלישיב. חולה שנוטל תרופות חמץ בפסח, יזהר שלא לזכות בהם. פוסק הרב אלישיב. אין לו ברירה. הוא חייב לקחת תרופות האלה, אז יזהר לא לזכות בהם, שזה לא יהיה שלו. בתרופות טבעיות והומופתיות, קיימים חששות רציניים של תערובת חמץ, ואין לקחת בפסח ללא הוראה של רב מוסמך הבקי ומבין במרכיבים של התרופות וכו' וכו' וכו'. אם זה לא דבר שמחייב, יש בו סכנת נפשות, לא יקרה שום דבר, בזכות ששומרים ונשמרים, לא יקרה שום דבר. אז הנה עוררנו קצת לשים לב על כשרות המאכלים וכיצד לנהוג, וכמובן שיש עוד מלא פרטים, אבל זה רק נקודות להתעוררות, וכן בתרופות. לא לחכות לרגע האחרון של התרופות. יוצאים מטעם הבדץ קונטרסים של כל התרופות, איזה בהכשר ואיזה לא בהכשר. אז למיין עכשיו את הכל, ולבדוק שלא נשארים גם תרופות, שאתה כבר לא משתמש והן זרוקות באיזשהו מקום. מה שאתה לא משתמש, פג תוקף, להעיף. מה שעדיין זה, תבדוק, תברור, ותצניע במחירת חמץ, וזהו. ואם אפשר להשיג רק בהכשר, מצוין. בריאות, בהצלחה, בשמירה, בקדושה, בטהרה, בכשרות, ושבת מתקרבת. ישמחו במלכותך שומר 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 שבת עונג שבת במלכותך שומר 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 שבת בקור עונג שבת מקדש מקדש קדש שבת שבת מקדש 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 שבת שבת ישמחו במלכותך שומר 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 שבת וקורא עונג שבת ישמחו במלכותך שומר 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 שבת וקורא עונג שבת מקדש
מקדש מקדש שמי שבת מקדש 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 שמי שבת. תהיו בריאים, נתכוון באמן יש מרבה כמו שצריך. הרי אני מכוון לקיים מצווה.